כתוב, כי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית, לא נזרע ולא נשוף את תבואתנו, וציוויתי לכם ברכתי בשנה השישית, ועשית את התבואה לשלוש השנים. אז שואלים, מה זה וכי תאמרו, ואם לא יאמרו אז מה? זאת אומרת, אם תשאלו, כן, איך תספיק התבואה, איך יכול להיות? הרי שמיטה שש שנים עובדים, שנה השביעית זה שמיטה, לא עובדים. התורה אומרת, אם תשאלו, מה, אז איך נאכל, מה יהיה לנו, שנה שביעית לא עובדים. אומרת התורה, אחי תשאלו, וציווית ברכתי לשלוש השנים. אז שואל הספורנו, שואלים מפרשים, מה זאת אומרת? ואם לא, אז מה, לא יהיה ברכה? אז הוא אומר, יש הבדל. אומר, ברגע שאתם שואלים, אם לא תשאלו, אומר, יהיה ברכה, אבל כמו במן. אומר, אותו כמות ירד, אבל מתברך במעב. אותה כמות, אבל יהיה ברכה, זה יספיק לשלוש שנים. אבל אם אתם קטני המנה, אתם אומרים, מה, איך נסתדר? אומר, אין בעיה. אתם תראו את השפע. עכשיו, במקום תבואה של שנה אחת, אז צריך תבואה של שלוש שנים. עכשיו צריכים מחסנים יותר גדולים, לאחסן תבואה של שלוש שנים, תעבדו יותר קשה, תקצרו פי שלוש, האדמה תיתן פי שלוש, אבל אתם תתאמצו גם פי שלוש עכשיו. אומר, זה למה? למה שאלתם שאלות? אתם לא מאמינים מספיק. זה אומר הספורנו. אבל אם לא, אז אומר, הברכה תהיה באותו כמות, רק הברכה תהיה שזה יחזיק, יתברך במעב. יש הרב רבינוביץ' אומר, שבעצם מה זה בא, מה בא לעשות מצוות השמיטה? אומר, האדם חי כל הזמן, שגרה, יש לו אוטו, יש לו בית, אישה, ילדים, מכות, פרנסה. אומר, מה זה, הוא חושב הכל שלו. אומר, בא מצוות השמיטה, אומר, הלו, תעצור שנה אחת, השדה, הכל הפקר, הפירות שיש לך, כל מה שיש לך בשדה, הפקר הכל. כל מי שרוצה נכנס, אתה והשכן בדיוק אותו דבר. אתה לא יכול להגיד לו, אל תיכנס. אין, זה הפקר, לא שלך. הוא יכול לקחת בדיוק כמוך. אתה לא יכול להגיד לאף אחד כלום. אומר למה? לא רק זה, שמיטת, יש הלוואות, עושים פרוסבול עכשיו, אבל מהתורה, הלוואות, מגיעה השמיטה, משמטת, עבדים חוזרים. זה כל מיני דברים שמה בא להגיד לך, תשמע, אתה בעולם הזה בעצם מה קורח? שום דבר. אתה נמצא פה הרי, שום דבר לא שלך פה. נכון, הקדוש ברוך הוא נתן לך בית, נתן לך אישה, ילדים, אבל זה הכל פקדונות. כן? כל זה רק פקדון. אבל זה השמיטה בעצם באה להעיר את האדם. להעיר את האדם שאתה פה נמצא בעולם הזה, רק אורח, כתוב שעם ישראל לא שמרו את השמיטות, אז מה הם נהנשו? נהנשו בגלות. אומר, לא שמרו 70 שמיטות, נהנשו ב-70 שנה גלות. אז שואלים המפרשים, מה זה קשור? למה במצווה אחרת אין את זה? למה דווקא בשמיטה? לא שמרו שמיטה, גלו. אז זאת אומרת, מצוות שמיטה, זה דבר שהוא לא מובן בטבע. הרי אומר, אתה לוקח עכשיו אדמה, עובד את האדמה רצוף, 5-6 שנים, שנה השישית, היא צריכה להיות יותר חלשה. היא לא נחה, היא עובדת ועובדת ועובדת, צריכה להיות חלשה יותר. פתאום בשנה השישית, אחרי 5 שנים שהיא עובדת, היא נהיה תבואה ל-3 שנים. מה, זה דבר שהוא לא מובן. בשכל זה לא מובן. מה? זה השגחת השם. בא להראות לך שהכל זה הקדוש ברוך הוא. אומר, מה הדבר השני? אומר, אדם, עם ישראל, אומר, איך עם ישראל בעצם חיים? אומר, גם דבר שלא מובן בשכל. עם ישראל, תראה כל הזמן נרדפים, מסעות צלב, שואה, אינקוויזיציות, כל הזמן רודפים את אחרי עם ישראל. רוצים לחלות חד שלום את עם ישראל. ועם ישראל חי. למה? אומר, זה גם לא דבר שמובן. כי עם ישראל זה מעל, השגחת השם, זה מעל הטבע. אז אומר, ברגע שאתה אומר, הספר שופרי די יעקב, אומר, ברגע שאתה בעצם, מה אתה אומר? אומר, אני לא שומר שמיטה. אז מה אתה לא שומר שמיטה? אז מה? אתה אומר, הכל טבע. אומר, גם מה שהאדמה מביאה שנה שישית, זה טבע. אתה אומר, זה לא השגחת השם. אומר, אין בעיה, זה לא השגחת השם. אז בוא נראה, תסתדר גם בטבע עם האומות. נראה אותך תסתדר, אם זה לא השגחת השם, אז בוא נראה. ואז באלה ממילא מה קרה? 70 שנה גלו לבבל. למה? אם אתה תולה בטבע, אז בוא נראה אם זה טבע. אתה יכול לסדר עם הטבע. היה בבני ברק איזה יהודי אחד, הרב ראובן מאיר. תמיד לפני השמיטה, גם לכאן מגיעים, מגיעים כל מיני אנשים שמסבירים, כן, מסבירים גם, משכנעים אנשים שלא רוצים לשמור שביעית, אז הוא גם כן היה אדם כזה, ויום אחד הוא מקבל טלפון. אומר, מתקשר לה איזה יהודי אחד, אומר, תקשיב, אני מושבניק מהדרום, ואני רוצה לשמור שמיטה, חילוני. אומר, מושב חילוני לגמרי, רוצה לשמור שמיטה. אומר, הוא התפלא. אומר, בדרך כלל הם באים, צריכים לשכנע, להסביר, יש מקומות אפילו נותנים להם פיצוי, במקום שאתה אסור, איזה כמה דברים, כולל שמיטה כזה. פתאום בן אדם בא מעצמו, רוצה לשמור, ועוד חילוני. אמר לו, רוצה להיפגש איתך, רוצה שתסביר לי כמה דברים.
אמר לו, אני אבוא אליך לבני ברק, ניפגש שם, תסביר לי בדיוק. אומר, הם קבעו בתחנת דלק ליד קוקה קולה שם, אומר, הוא חיכה לו באוטו, אז הוא התחיל, אמר לו, תשמע, אני רוצה שתסביר לי על השביעית. אז אמר לו, השביעית, בגדול, אי אפשר להסביר לך עכשיו הכל רגל אחת, אבל זה, בגדול אתה צריך מראש השנה, עד ראש השנה אחרי, שנה שלמה, להשביט את השדה. אתה לא זורע, לא קוצר, לא שום דבר, מפקיר את השדה שלך, אם גודל שם משהו. אז הוא אמר לו, בסדר. אז הוא אמר לו, סתם אני שואל, אבל איך הגעת לזה? זאת אומרת, אדם חילוני פתאום רוצה לשמור שמיטה. זה לא דבר שהוא מובן. אז הוא אמר לו, שיום אחד הם ישבו בבית, הוא ואשתו. אז אמרו, תראה, אנחנו יהודים. אבל במה אנחנו יהודים? אנחנו לא יודעים שום דבר. לא את התורה, תנ"ך אומר, יודעים מהבית ספר, מה שלמדנו בכיתה ג' ד' זוכרים ככה קצת. אבל הילדים שלנו לא יודעים שום דבר. אז הם החליטו כל יום לשבת כמה דקות במרפסת עם הילדים, לקרוא קצת מהפרשת שבוע. אבל לפני כמה זמן הגענו פרשת בהר, שמיטה, אנחנו מושבניקים. אומר, והתורה אומרת לנו, בשנה השביעית, צריך לשמוט את השדה, זהו, לא לעבוד בשדה. אז הוא אמר, אמרתי לאשתי, איך זה יכול להיות? איך התורה מצווה דבר כזה? הרי בזמנם לא היה מקררים, חדרי קירור, דברים כאלה. מה עושה עם שלם בלי תבואה, בלי אוכל? איך התורה יכולה להבטיח דבר כזה? שבשנה השישית תהיה תבואה לשלוש שנים גם? איך הם יסתדרו? אז הוא אומר, לא ידענו מה, איך זה מסתדר. אומר, הבת שלו אומרת לו, תסתכל עליו עוד כמה פסוקים. התורה כותבת שם, ועשה את התבואה לשלוש השנים. בשנה השישית, התורה עושה, השדה עשה תבואה לשלוש שנים. אז הוא אומר, זה דבר שהוא לא מובן. מי יכול להבטיח דבר כזה? שכל שנה שישית התורה תעשה לשלוש שנים תבואה? אז הוא אמר לאשתו, דעת מה, בואי נעשה. בואו נבחון את התורה, אם זה אמיתי או לא אמיתי. נעשה בדיקה. אז היא אמרת, יודע מה, בסדר, אתגר. רצו לעשות אתגר, הוא מספר שיש לו, הוא מגדל פלפל. יש לו 40 דונם שהוא מגדל פלפל. הוא אומר, עכשיו הוא מגדל כבר איזה 30 שנה, הוא אומר, כמעט כל שנה זו אותו כמות של תבואה, אותה כמות של תבואה. אומר, המחיר שהוא היה מוכר זה בין 3-3.5 שקל לקילו לסוחרים, זה בגדול. אומר, קיבלנו על עצמנו לשמור אותה שנה שביעית. אומר, זה היה בשנה החמישית, זאת אומרת, עוד שנתיים יש מיטה. שנה הבאה, שנה שישית. אומר, קיבלנו על עצמנו, אומר, הדבר פלא פלאים. אומר, שנה שישית, הפלפל, אומר, בכל אירופה, בדרך כלל מייצרים הרבה פלפל באירופה, ספרד, לשוק האירופאי, הם קנו איזה חומר ריסוס מסין. חומר שם היה זול, אבל הוא היה באיכות כזאת גרועה, שהוא לא היה ראוי למאכל אדם בכלל. היה אסור, אה? הסינים כן, אין להם, הסחורה משהו משהו. זול ו... זול בגדול. בקיצור, אומר, הם לקחו את ה... בדקו את זה שם במשרד הבריאות שם, כל התבואה שם, כל הפלפלים, כל מה שהיה שם, פסלו את זה לייצז בכלל. אומר, מה קרה? היה מחסור בפלפלים. אומר, פתאום אני רואה, קבל טלפונים. קבל טלפונים ממדינה כזאת, מדינה כזאת, ראיתי שיש איזה לחץ. אומר, הוא מחר קילו פלפל ב-18 שקל, אומר, פי חמש מהמחיר הרגיל. אומר, ראינו בעין את השגחת השם. אומר, רק קיבלנו על עצמנו, שנה לפני, לשמור שמיטה, כבר ראינו השגחת השם. אז הוא אומר לו, אתה שואל אותי עכשיו איך אני רוצה לשמור שמיטה? ואז עכשיו אני, באמצע השנה השישית, אני רוצה תבוא, תלמד אותי. תלמד אותי את ההלכות, מה צריך לעשות. אז הוא אמר, תראה, בגדול, זה מה שאמרתי לך, אבל לפרטים יותר, אומר, נשלח לך איזה מישהו, איזה בחור אחד, והוא ככה הסביר לו את ההלכות, מה צריך לעשות, כל הדינים של השמיטה. אומר שהיה, אומר בעצם מה השמיטה, זה מחזק את הביטחון בקדוש ברוך הוא. למה? זה דעת שהכל משמיים. אתה לא בעל הבית כאן, אתה פה נמצא פה ארעי, זה נמצא אצלך, אתה מתפעל את השדה, שש שנים, שנה שביעית אתה שובט, אתה מקבל ברכה פי כמה. אומר שהיה הרב מרדכי דוב וייסמנדל, הוא היה ניצול שואה. הוא, כשהוא יצא מהניצל מהשואה, נסע לארצות הברית, פתח שם בשיבה, והוא היה דבר אחד שמאוד צייר אותו. הוא אמר, הוא הציל אלפי יהודים בשואה. ממש, בסירות נפש. והייתה לו אבל איזו תוכנית להציל 100,000 יהודים, וברגע האחרון עלו על התוכנית הזאת והרגו את כולם. והוא היה בצער מאוד מזה,
שהוא לא הצליח להציל את היהודים האלה. אז הוא אומר, כשהוא היה בארצות הברית, אז הוא נכנס לרייץ מלובביץ' פעם אחד, ואז הוא סיפר לו כל מה שהוא עשה במחנות, כמה הוא הציל, אבל אמר דבר אחד מצער אותי מאוד. הוא אמר לו, זה שהתוכנית הזאת של להציל את 100,000 יהודים, ככה התפספסה. ממש ברגע האחרון, יכלתי להציל 100,000 יהודים עוד. אז הרייץ אמר לו, הרייץ איבד את הבת שלו והחתן שלו בשואה. אמר לו, תגיד לי, אלה שהצלת אותם, מה אתה חושב? מי הציל אותם? זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא הציל אותם. אתה עשית השתדלות. היה לך זכות שהתגלגלה על ידך, ואתה הצלת אותם. אבל בפועל, מי שנגזר עליו לחיות, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו לחיות. ומי שלא, אז לא, לא יעזור בדין. אמר לו אותו דבר, אלה ה-100,000 האלה, אם עליהם זכות לחיות, הם היו נשארים לחיות. אבל משמיים, הקדוש ברוך הוא לא רצה שהם יחו, לא היה סייעתא דשמיא שהם יחו, אז הם נפטרו שם. מה צריך לדעת? שאנחנו עושים רק את ההשתדלות. אנחנו עושים השתדלות. יותר מזה, זה כבר לא אנחנו. אומר שהיה איזה פריץ אחד, יום אחד הוא הלך בשוק, ונקרא לו הסוליה של הנעל. אז הוא חיפש שם סנדלר, מצא איזה סנדלר אחד שם, אמר לו, תשמע כמה זה, תוך כמה זמן אתה יכול לתקן את הנעל? אמר לו, אין לחץ, צ'יק צ'ק. הוא נתן לו את הנעל, תיקן לו את הנעל, הוא בא, שם את הנועל את הנעל, הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה? מה עשה לו, מה זה? חיבור. הסוליה הייתה כמו מדרגה נהייתה. אי אפשר לדרוך על הרגל. אמר לו, תגיד לי, אתה בטוח שאתה סנדלר? אמר לו, כן, מה זה סנדלר? אמר לו, תראה, זה עבודה, זה עקום. אמר לו, תקשיב, אתה לא יודע לעבוד, לך תעבוד משהו אחר. תסתכל, אי אפשר לדרוך על הרגל. אמר לו, תשמע, לא טוב, אני מצטער, אני אחזיר את הכסף. לא קרה שום דבר. אמר לו, אבל תגיד, אם אתה לא יודע לעבוד, לך תבחר משהו אחר, אולי תהיה נגר, אולי משהו, אינסטלטור. לא חסר, חסר עבודות. אבל אתה לא יודע לעבוד, תסתכל, זה עבודה. אמר לו, תקשיב, אמר לו, אני סנדלר מומחה, למדתי אצל אחד מומחה. ופעם היה לי ביקוש. אבל אני עכשיו טרוד, יש לי איזו טרדה גדולה, ואני לא מיושב ודעתי. אז זה לא שאני לא יודע לעבוד, אני פשוט הראש שלי לא איתי. אז הוא אמר לו, מה קרה, מה יש לך? למה אתה לא יכול לעבוד? איזה טרדה יש לך? אז אמר לו, יש לי 6 בנות, ועכשיו הבת הגדולה הגיעה, הזמן לחתן אותה, ואין לי כסף. אני פה, אתה רואה, אני מרוויח פה, אין עבודה כל כך, ואני לא מצליח לעבוד גם, אז עוד יותר גרוע. אמר לו, תשמע, תבוא אליי בערב הבית, אני רוצה לדבר איתך. אמר, נתן לו כרטיס כניסה לבית שלו, ירא לשומר, והלך, אומר, בערב הוא מגיע. אמר לו, תשמע, הסיפור שלך, אני אגיד לך את האמת, נגע לי ללב. הלך לכספת, מוציא איזה קופסה, 6 מטילי זהב. אמר, תשמע, הנה, כל אחד, תחתן בת אחת. נספיק לך. עכשיו, תלך, תהיה רגוע. אמר, הוא הלך, שם את המטילי זהב בבית, ואומר, עכשיו עובד ברוגע, הוא יודע, יש לו כסף להשיא את הבנות שלו, עובד רגוע, התחיל לעבוד כמו שהוא יודע לעבוד. התחיל לעבוד מקצועי, והתחיל לחזור על הכוחות עוד פעם. הזמנות, עובד, לחץ. ופתאום הבחור התחיל להתעשר. התעשר, אומר, המטילי זהב לא נגע בהם בכלל, הבת שלו מתחתנת, יש לו מזומן. טוב, אומר, אחרי כמה שנים, ברוך השם חיתן את הבנות, עשיר גדול נהיה. יום אחד הוא הולך בשוק, אז המכנסיים למטה נקרא לו. הוא מחפש שם איזה חיית, איזה מישהו או איזה חיית אחד. הוא אומר, תשמע, יש לך זמן לתקן את המכנסיים? הוא אמר לו, כן, תביא את המכנסיים, תקן את המכנסיים. הוא בא לנו, לובש את המכנסיים, אחד קצר, אחד ארוך. אמר לו, תגיד לי, מה קורה לך? אתה לא יודע לעבוד? תסתכל איזה עבודה, מה זה? הרסת את המכנסיים. אמר לו, אתה לא יודע להיות חיית, תהיה משהו אחר, מה זה? אמר לו, לא, תשמע, אני מתנצל, קח את הכסף. אמר לו, לא רוצה כסף, אבל תראה, זה חבל, אתה עושה צער לאנשים. אתה לא יודע לעבוד, תלך תעבוד משהו אחר, מה קרה? חסר עבודות היום? תעבוד סבל, תעבוד משהו. אמר לו, תשמע, אני למדתי אצל, אתה מכיר את החיית ההוא, מפורסם? אמר לו, כן, איך הגעת? אם למדת אצלך, אתה עובד ככה. אמר לו, מה אני אעשה? תרוד. אני תרוד, אמר לו, יש לי בנות לחתן, וגם כן, 6 בנות יש לו, וגם אותו הדבר, צרות צרורות, אין כסף, אני מרוד. הוא הלך, אמר, חכה, חכה כאן רגע. אומר, הוא הלך, הביא לו את 6 מטילי זהב, אמר, תיקח, חתן את הבנות שלך. הוא אמר, התחיל לנשק אותו, אמר, תודה רבה לך, אתה יודע איך עזרת לי. אמר, תשמע, אני בקושי מכיר אותך, אתה בא ונותן לי 6 מטילי זהב, ואז יהודי טוב אתה. אומר, הוא הלך הביתה בערב, אבל הוא בבוקר, בלילה הוא חושב, תגיד לי, למה שיהודי יביא לי 6 מטילי זהב?
אומר, אולי זה לא שווה כל כך. אומר, אולי רגוע, בבוקר גם השכן, יש לו שכן צורף. אמר, תשמע, תגידי כמה שווה כל מטיל זהב. הוא בודק, אומר, שתהיה בריא, זה מזויף בכלל. אומר, זה עופרת, עם ציפוי זהב, זה כמו שאתה מבין במנצח. כן, יש לך איזו שכבה דקה ככה של צבע זהב כזה. אומר, זה לא שווה הרבה. הוא הלך אליו עצבנים, הוא תגיד, אתה צוחק עליי? אני בא, מספר לך את הצרות שלי, מספר לך הכל, ואתה בא נותן לי את העופרת האלה, שישה מטילי זהב, אתה אומר לי? אמר לו, לא, זה מטילי זהב. אמר לו, תשמע, אני אספר לך את הסיפור. סיפר לו שהפריץ הביא לו את זה, ואיך הוא התעשר. אמר לו, תראה, כל מה שקרה לך, כי אין לך אמונה. אמר, תסתכל, אני לקחתי את זה, האמנתי. אומר, האמנתי, עבדתי ברוגע, חזרתי לעצמי, ישרתי. אבל אתה בגלל שאתה חסר באמונה, אז מה קרה עכשיו? אומר, גיל את זה, זה לא מתי לזהב. אומר, אם היית עובד, חוזר לעצמך. אומר, אנחנו לפעמים נתלים בכל מיני דברים. אומר, אדם בוטח במה, בכוח של זה ובכוח של ההוא. אומר, צדעת שכל הפרנסה שלך זה לא הכוח שלך ולא הכוח של ההוא ושוב. לא לתפס בדמיונות. לא דברים שלא אמיתיים. אומר, אתה, שכל הפרנסה שלך זה הכל הקדוש ברוך הוא. וכי גודל הביטחון שיש לך, ככה הפרנסה שלך תגיע. כמה שאתה בוטח יותר בקדוש ברוך הוא, ככה הפרנסה שלך יותר טובה. אומר שהיה הרב פינקוס, הוא מביא, אנחנו נמצאים הרי עכשיו בדור, שנקרא איגבטה דמשיחא. זה העקב האחרון, זה היה לפני ביאת המשיח. אז רואים כל הצרות, כל מה שקורה, כל המקרים המוזרים שקורים. אז הוא אומר שפעם, איזה אחד האדמו"רים, הלך עם הגבאי שלו, נפטר איזה אחד האברכים. אז הוא אמר לו, תשמע, אתה יודע, מזל שאתה לא כזה 100%. אתה לא צדיק כל כך. אמר לו, למה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא לוקח את הטובים. אמר, אם היית גם מושלם, כמו אברך הזה, אולי לוקחים אותך גם כן. אבל אתה לא כל כך. אז אומר הרב אורבך, אומר, פעם אחת שנפטרה הבת שלו, בא לרב אורבך, לפני כן, שאל אותו שאלות. אז אמר לו הרב אורבך, תראה, הוא תפס לו את היד. אמר לו, תגיד, אתה מרגיש את היד שלי? אז אמר לו, כן. אמר לו, למה אתה לא מרגיש את השעון שלך? למה את היד שלי אתה מרגיש ואת השעון אתה לא מרגיש? אמר, אתה יודע למה? כי לשעון התרגלת, ליד לא התרגלת. אז אומר הקדוש ברוך הוא, לפעמים עושה דברים לזעזע אותנו, למה? אומר, אנחנו חיים ברגל. כל אחד רגיל, רגיל לשגרה, ממשיך. אומר, לא שמים לב בכלל מה קורה, למה באת לעולם בכלל, מה המטרה שלך פה. לא, כל שגרה, רגיל, הולך בית, עבודה, זה עוד פעם, יום עבר, שבוע עבר, שבת הגיע, החג הגיע, החיים הם מתגלגלים. אדם לא עוצר לראות בכלל מה קורה. אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? תופס אותנו ביד, זעזע אותנו. אומר, לא. שים לב, תבוא לפה 70-80 שנה, תסתכל. כבר 20, 30, 40 שנה כבר עברו. כמה תחיה? 120 שנה. שים לב, הוא אומר, אתה מגיע לשליש, מגיע לחצי, ואתה ממשיך רגיל. לכן הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? הוא עושה כל מיני דברים, זעזע את העולם. היה הרב וירבך, רב חיים לב וירבך, הוא היה, כשהוא היה אברך, הוא היה בבית כנסת אצלהם, איזה יהודי אחד זקן בגיל 95, שהוא היה מסדר את המסיק תתנור. אומר, היהודי הזה סיפר שהאבא שלו, הוא נפגש, הוא היה אצל רבי אלימלך מליז'נסק. הוא היה יושב אצלו בסעודה שלישית, שומע דברי תורה ממנו. אז הוא, היה איזה 12 סיפורים שהוא זכר, מרבי אלימלך מליז'נסק, הוא סיפר, הבן שלו, שלוש סיפורים. שלושה סיפורים הוא סיפר. מה הסיפורים? אומר, הוא כל שבת, סעודה שלישית, הוא היה מספר, היה מחלק את דבר תורה לשני חלקים. אומר, דבר ראשון, היה אומר פרשת שבוע, והיה מדבר על הגאולה. היה מדבר על הדור של המשיח. אומר, מה יהיה? אז הוא אמר שבדור של הגאולה, הוא אמר, ירמסו את החרדים בדבר השם. אומר, בצורה כזאת, אומר, שאם זה היה בדור של הבעל שם טוב, אומר, הם לא היו מחזיקים מעמד. אומר, הנשמות אז היו כל כך עדינות, שהם לא היו מחזיקות מעמד. ובדור הזה, אומר, הנשמות הרבה יותר גסות, ואז אומר, גם כמה שמבזים אותם וכמה שהכל, עדיין מחזיקים מעמד. אומר, זה הוא אמר ב... זה דבר אחד שהוא אמר, ממרה אחת. אומר, ממרה שנייה הוא אמר, אומר, בדור של המשיח, אומר, ימתח הקדוש ברוך הוא חבל, מסוף העולם ועד סופו. אומר, וכולם יחזיקו בחבל, והוא ינענע את החבל, חזק. אומר, מי שיחזיק בכל הכוח, עד הגאולה, אומר, יזכה. מי שלא, ייפול. אומר, יש כאלה מה יגידו, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, עושה לנו טלטלות, אז לא צריך, אם הוא לא רוצה, לא צריך. אומר, ומי שיחזיק עד הסוף, אומר, הוא יזכה. אומר, דבר שלישי הוא אמר, אומר, בדור של המשיח אומר, תהיה בורות נוראה ויהיה בלבול בין טוב לרע. אומר, ואיך זה ייראה? אומר, זה כמו שאתה לוקח עכשיו נפה בנפה קמח. אומר, בנפה
אומר, אתה מנפה, ואז אומר, גם הפסולת וגם הקמח וגם הפסולת, הכל נחבט בנפה. ומה נופל? נופל הקמח הטוב, הוא נופל למטה. והוא נופל בכלי, כביכול מקבל עוד איזה חבטה. והפסולת זה הרשעים, אומרים, תראה, הנה, אלה הצדיקים כביכול, לא רק שהם קיבלו חבטות, גם כשהם ירדו למטה, הם קיבלו עוד חבטה. ואנחנו נשארנו למעלה. הוא אומר, אבל הם לא יודעים שמה עושה בעל הנפה. עוד רגע, כל מה שנשאר בנפה, למעלה, הכל הפח, זורק הכל. אומר, אותו הדבר, אומר, זה יהיה בדור של המשיח. אומר, אדם צריך לדעת שהדור של המשיח, בדור שלנו, הוא צריך להזיק בכל הכוח. יש הרבה ניסיונות, לא פשוטים בכלל. אומר, אדם צריך לדעת שזה זמני, אי אפשר לדעת. יכול להיות מחר, מחרתיים, עוד חודש, חודשיים, אף אחד לא יודע מתי. אבל, אומר, צריך לדעת שזה נקרא חבלו של משיח. זה כמו שתופסים בחבל, והקדוש ברוך הוא מנער. יש ניסיונות, ניסיונות לא פשוטים בכלל. אבל אומר, אדם צריך לדעת שזה זמני, וצריך להזיק חזק. להתחזק בתורה, בגמילות חסדים, יראת שמיים, כן, לעבור את הזמן הזה, שנזכה שלהגיע לגאולה. אומר, היה, הרב קרשטיין סיפר שבעיירה שלו, של אבא, אבא שלו סיפר, שהיה איזה בעל כלבו אחד, בעל חנות הזה, יום אחד מגיע אליו איזה אדם אחד, שהוא לא מהעיר, לא מהעיירה שלהם, הוא הגיע להתארח בעיירה כמה זמן, כמה חודשים, והוא אומר, תשמע, אני יהודי שהגעתי לעיירה, כאן צריך להיות פה כמה חודשים, אני צריך הלוואה של 5,000 רובל. אתה יכול להלוות לי? אמר, תשמע, זה סכום לא קטן, סכום גדול, אם תביא שני עדים שיהיו ערבים להלוואה, אני אלווה לך, אין בעיה. אמר לו, תראה, אני פה חדש בעיר, לא מכיר פה אף אחד. אז אמר לו, אם אתה לא מכיר אף אחד, אז איך אני יכול להלוות לך? מי יערב להלוואה? אם תיקח את הכסף ותברח, מה יהיה? הוא ניסה להסביר לו שהוא חייב את הכסף, אמרו, תשמע, הכל טוב ויפה, אבל אני לא יכול לבוא לבן אדם שאני לא מכיר, בלי ערבים, בלי כלום. אז הוא אומר, תראה, אם אני ילווה, יביא לך ערב אחד, זה יהיה טוב או לא טוב? אמרו, תראה, אם זה ערב אחד שהוא בעל יכולת, אז אני אהיה מוכן להלוות לך. טוב, אומר, הוא ירד, יצא החוצה, חזר עם שטר, פסוק, מלווה השם חונן דל. אמר לו, הנה, הקדוש ברוך הוא הערב שלי. הוא ערב אחד, ויש לו לכולת. אתה יכול להגיד שלא? אומר, הוא לא יודע מה לעשות. ומה אני אגיד, אני לא סומך, מה אתה לא סומך על הקדוש ברוך שהוא יערב? מצד שני, הוא פחד, אמר, מה, בן אדם יקח את הכסף, יברח מכאן עכשיו. מאיך אני יוצא ממנו? הוא אמר, תשמע, אני אשאל את אשתי. מה שאשתי תגיד לי, אני אעשה. אמר לו, בסדר, אומר, הלך לאשתו, אמר, תשמע, מה את אומרת? הגיע יהודי אחד, רוצה הלוואה, 5,000 רובל, סכום גדול. ואין עדים, אומר העד אחד, מי הקדוש ברוך הוא זה העד? אמרה לו, תשמע, מה, אם הקדוש ברוך הוא העד לא תלווה לו? מה, אתה פוחד שהקדוש ברוך הוא לא יפרע? תלווה לו. אומר, באמת הוא ידבר לו את הכסף, לשלושה חודשים, 5,000 רובל, טוב. אומר, מגיע יום הפיראון, הוא היה, הלך להביא סחורה במדינת הים, ואשתו הייתה בחנות. אומר, מגיע איזה קושי אחד לחנות, הוא רוצה לקנות בדים. הוא רוצה איזה סוג של בד, היא מחפשת לו את הבד, כזה, לא, משהו אחר. היא אמרה לו, תראה, יש לי משהו בד שדומה למה שאתה רוצה, אבל זה גזרה של שנה שעברה. זה דוגמה לא כל כך שהולכת עכשיו. אמרה לו, כן, זה אני רוצה. טוב, אומר לך, הביא הסולם, היא עולה למעלה, היא יורדת עם הבד, הוא לא נמצא. אמרה, טוב, ברוך שפטרנו, שגיע אותי עכשיו רבע שעה, תביא את הבד הזה, בד הזה, הלך יותר טוב. היא רואה, הוא שכח את הארנק שלו על השולחן. היא אמרה, מה עכשיו, השם יעזור עכשיו אליי. בלגן עכשיו, יגיד, גנבתי לו כסף הארנק, יצא, תפסה את הארנק, יצא החוצה, חפש אותו, רצה, קורה, כלום. אנשים רואים אותה, מה קרה לך? מראה פה איזה אחד, איזה קושי אחד, נכנס על החנות, שכח את הארנק, אני חייב למצוא אותו דחוף. גוי, יגיד, גנבתי לו עכשיו. טוב, אומר, חיפשו, חיפשו כולם, לא רואים אף אחד. אומר, היא לא פותחת הארנק, בעלה הגיע, אמרה לו, תשמע, נכנס איזה קושי אחד לחנות, ולא מצאתי אותו. אמר לה, תראי, בוא נפתח את הארנק, נראה כמה יש שם. אולי יש שם מיליון רובל, מאיפה אני יודע כמה יש שם? אמר לו, מה פתאום? אם תפתח, תגיד גנבנו. מה שלא יהיה, תגיד גנבנו. אמר לו, לא, נראה מה יש שם. מה פתחו, רואים, 5,000 רובל. אומר, הוא הלך לעוד, לא יודע מה לעשות עם הכסף. אומר, הוא הלך לרב. אומר, היה לו רב, שם בעל רוח הקודש. אמר לו, תראה. אמר לו, 5,000 רובל, זה הערב פרה. הלוואה שנתת, הקדוש ברוך הוא פרה. אומר, בא, שלח לך את אליהו הנביא, לפרוע את החוב. אמר, תדע לך, למה הזכות אשתך לראות אליהו הנביא לא לך?
כי אשתך הסכימה לעשות הלוואה. היא הסכימה לסמוך על הקדוש ברוך בתור ערב. לכן היא זכתה לראות אליהו נביא. מאחרי צהריים מגיע היהודי עם הכסף. בא, אמרתי, שמע, הגיע יום הפיראון, אני אמרתי שאני מחזיר, הנה, 5,000 רובל. אמר לו, מצטער, כבר קיבלתי. כבר בא, הערב כבר פרה את החוב. אמר, זה פרה את החוב. אמר, לקחת הכסף, כסף שלהביתי ממך. אמר, שום דבר, הערב פרה את החוב, לקחת הכסף, תהיה בריא. לא לקחת הכסף. אז אומר, זה הכוח של הביטחון, של האמונה. אומר שהיה, למה אנחנו מסמיכים את פרשת הבאר לשמיטה? מה העניין שמיטה אצל הר סיני? אז מביא, ראיתי הרב מוצף מביא שמה העניין? אומר שהשמיטה, מתן תורה, שאדם שעושה מצווה לעולם לא יפסיד. אתה עושה שמיטה, מה שומע את הקרקע, למה הסמיכו את זה לתורה? אומר לך התורה, תדע לך, אתה מקיים מצווה, לעולם לא תפסיד שכר מזה. אומר הבן ישראל שהיו איזה שני סוחרים, היו שותפים, היו קונים כל הזמן, יש בתים שם אדם נפטר, הבגדים שלו, כל מה שנשאר לו שם רוצים מזה, זה, מוכרים את זה בכמה שקלים, בגרושים, רק תפנה את הבית. זאת אומרת שיום אחד שמעו על איזה, בכפר ליד, שהיה שם מישהו שנפטר, והבן שלו רוצה למכור הכל בזיל הזול. אומר שניהם, מהר לקחו את הרגליים שלהם והתחילו לרוץ לכיוון הכפר. אומר, הם מגיעים ככה לצאת מהכפר שלהם, איזה יהודי צועק להם, חבר'ה, מניין, מנחה, יש לו יורצייד, הזכרה של אבא שלו, רוצה להגיד קדיש. אז אחד מהם אמר, תשמע, אני מצטער מאוד, אני עכשיו ברגע, רץ לה, יש לי עסקה דחופה, אני חייב להגיע כמה שיותר מהר, אני לא יכול להישאר, אנוס, מה זה, פרנסה. השני אמר לו, אני אשלים בך מניין. הוא נשאר, יש לי מניין, הוא רץ עד שהגיע, אמרו לו, מצטער, מצטער, מכרנו את זה ממש לפני 10 דקות. הגיע איזה מישהו, שילם, לקח את הכסף, לקח את כל הסחורה, טוב, מה יעשה? השני אומר, יוצא ממנחה, מה זה זקנה אחת, הם יודעים שהם מתעסקים עם בדים, כל מיני דברים. אמרו, תשמע, יש פה איזה חולצה ישנה, אני רוצה לזרוק אותה. תראה, קח אותה, אולי תמצא במשהו. תעשה איתה איזה משהו, לא יודע, תלעים, תעשה עם החולצה, מה שאתה רוצה. הוא לקח את החולצה, הוא מסתכל על החולצה בבית, אומר, החולצה כולה בלויה. הכפתורים שלה, היו כפתורים כאלה כמו ברונזה כזה, אז הוא אמר, טוב, אני אקח את הכפתורים, נמכור אותם, יודע כמה שקלים. אמר, לקח את הכפתורים, כשהוא מוציא אותם, הוא רואה שזה לא הצבע. הוא מתחיל ככה מנקה, הוא רואה 5 כפתורים מזהב. הוא לקח את הכפתורים, אמר לרב, הרב, מה אני עושה עם זה? אמר לו, זה שלך. אמר לו, זה בזכות 5 אמנים שענית, קיבלת 5 כפתורים מזהב. למה? אתה לא התפתית. אתה באת, קיימת מצווה, אתה יודע לך, מצווה, אף אחד לא מפסיד. אתה מקיים מצווה, אתה רק מרוויח. אומר הרב, מה יש מיטה? מה? לא, חצי לקדיש, חצי קדיש. אומר כתוב, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מעשים ולא גרלתים לחלותם. אז מביא הרב דוב יפה, שזה לא מדבר רק על הכללות של עם ישראל, אלא גם פרטי. אומר יהודי, גם כמה שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, לא מעשים לחלותם. תמיד אפשר לו לחלוחית שהוא יכול לחזור לקדוש ברוך הוא. אומר, איפה שהוא יהיה הכי רחוק, יהיה בעודו, בקוש, איפה שהוא יהיה, לא משנה איפה הוא נמצא, אבל תמיד יש לחלוחית אחת שנשארת אצל יהודי, שהיא לא קבועה. זה נשאר דלוק, והוא יכול, ומשם הוא יכול לחזור בתשובה. אומר, סיפר יהודי אחד, אומר שהוא חילוני לגמרי. אבל הוא אומר, יום אחד, אומר, הוא הגיע, עובד עם אנשים, כל מיני אנשים דתיים גם. אומר, דבר אחד היה, ככה היה, הוא לא הצליח להבין. אומר, אני, כשאני בא לאכול, אומר, אני לא מברך. אני רואה את האוכל לפניי, אומר, לא יכול לעמוד על להתגבר, ישר אוכל. לא ברכת המזון, לא ברכה ראשונה, לא זה, שום דבר. ישר, לא יכול לחכות רגע. אומר, אתה רואה יהודים, אומר, לפני שהוא אוכל, נוטל ידיים, המוציא, ברכת המזון, מברך, לוקח פרי, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל, כל מה שהוא אוכל, הוא מברך לפני כן. אומר, איך אפשר שאתה כוח על זה? עכשיו, אני אומר, אני רואה אוכל, אומר, לא יכול לחכות רגע, ישר. לא יכול לחכות להשתות לברכה. אומר, יום אחד, אומר, הוא הלך בעבודה שלו, הוא הגיע לאיזה חווה חקלאית. מה מתברר לו? המנהל של החווה זה חבר ילדות שלו. אומר, חבר ילדות שלו, רואה שהבחור הזה ככה מתחזק, עם כיפה, ציציות. אומר, טוב, טיפה לו מה שהוא צריך בחווה, הוא רוצה ללכת. אז הוא אומר לו, תשמע, אני חייב להראות לך משהו, שלא ראית בחיים שלך.
אומר לו, מה יש לך להראות לי? אומר לו, תסתכל. אומר, יש לו שם חמישה כלבים שהם שומרים על הצון שם, על הכבשים. אומר, הוא לוקח חתיכות בשר טרי, זורק לפני הכלבים, הכלבים מגיעים לבשר, ככה עם העריר בפה, לא נוגעים. שום דבר. אומר, הבחור הזה מוציא בקבוק מים, מברך ברוך את השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, איך שהוא אומר שהכל נהיה בדברו, הם מתחילים לאכול. הוא יושב באלם. מה זה, כלבים דתיים יש לך? מה זה הכלבים האלה? איפה הבאת אותו? אתה מוציא אותו די חובה? מה זה הדבר הזה? אמר, אתה חייב לשמוע. אומר, תשמע. אומר, לפני שנה וחצי, הם גרים שם באיזה יישוב, ליד כפרים, איזה כפר ערבי. אומר, היה לו שם כמה כלבים, היה לו עדר של כבשים. אומר, יום אחד בבוקר, הוא בא, הוא לא שומע את הכלבים, הוא לא שומע את הכבשים, שקט. אומר, הוא מתקרב לשם, רואה שזרקו לכלבים חתיכת בשר עם רעל, הרגו את הכלבים, ולקחו לו מסכן את כל הכבשים. אומר, 150 אלף שקל לפחות, אומר, הפסדתי. אומר, לקחתי הלוואה, קניתי עוד פעם, עוד עדר של כבשים. אבל מה? מה הפתרון? יבואו פעם שנייה, יזרקו עוד פעם בשר, עוד פעם יקחו את הכבשים. אומר, הוא הלך למאלף כלבים. אמר, תשמע, צריך לחשוב על איזה משהו שהכלבים לא אכלו את הבשר. אומר, ישבנו ביחד, ואז החלטנו לנסות לאלף אותם, שרק כשהם שומעים את הברכה, הם מתחילים לאכול. הם שומעים שהכל הם מדברו, הם אוכלים. אומר, הוא עבד עליהם באמת כמה זמן, עד שצריך לאלף את הכלבים. הם שומעים בנו את הברכה שהכל הם מדברו, רק אז הם מתחילים לאכול. אז הוא אומר, שיום אחד הבחור הזה, אומר, הוא נסע לטיול עם אשתו, בין הזמנים, ואומר, אחרי יומיים, התקשר הדוד שלו, אומר, תשמע, הכלבים עומדים למות, הם לא אוכלים. אמר לו, שכחתי להגיד לך, שים לטלפון על רמקול. אומר, הוא מברך בטלפון, ברוך אתה השם שהכל נהיה בדברו, אומר, ששמעו שהכל מדברו, רצו לחתיכות בשר, אכלו את הבשר. אז אומר, הוא נראה איזה הוא השתגע. אמר, תראה מה זה. אומר, כלב מסוגל לא לאכול בברכה, ואני לא מסוגל דבר כזה. אומר, ואז אומר, הוא התחיל, ככה ירד לו כל העבר, מה שהוא ראה אצל כל החבר'ה שהם אוכלים רק עם ברכה, והוא לא... אומר, ככה התחיל להתעניין, ככה התחיל להתחזק, הלך לסמינר, וככה הוא חזר בתשובה. אומר, בזכות מה? בזכות הכלבים האלה. הכלבים האלה יש להם זכות. זכות הכלבים. חזר בתשובה. אומר, למה? אומר, זה כשאדם יודע בעצם, שזה בעצם, מה זה האדם בעולם הזה? מה, כל אחד צריך להמאיר אותו איזה משהו קטן. מה, יש לך איזה ניצוץ? הניצוץ הזה, כל אחד מאיר אותו איזה משהו. אומר, זה כלב העיר לו. אבל כל אחד אומר, יש לו את הניצוץ. אומר, יהודי, כמה שיהיה רחוק, אומר, לא מאסתים ולא חליטים. תמיד נשאר איזה משהו. אומר, שהיה איזה יהודי אחד סיפר, כשהוא התחתן, החזון איש כותב, שיש הרבה אנשים שיש להם אמונה. כן, אבל מתי יש לו אמונה וביטחון? כשהכל דופק. הוא אומר, יש לו ברוך השם, הקופה עובדת בלי הפסקה בעסק, ותמיד יש לו מזומן בכיס, והכל, תראה כל מה שקורה, אומר, ברוך השם, חסדי השם, הכל ברוך השם מצוין, בסדר גמור. הוא אומר, פתאום הוא רואה שאין עבודה ואין כסף, ופתאום כל הביטחון שלו נעלם. איפה הביטחון? הביטחון זה לא כשיש לך. עכשיו, כשאין לך. תפתח שהקדוש ברוך הוא זה בעצם הוא שנתן לך, והוא שמונע ממך כרגע. אבל ביטחון זה תמיד. אז הוא אומר שהיה יהודי אחד, היהודי הזה התחתן, ואומר לך, מתו קרא לו, אמר לו, נשמע, אתה ברוך השם לא יודע לעשות כלום, אין לך מקצוע, לא יודע שום דבר לעשות. אשתו הייתה גננת, אז היא אמר לו, נשמע, יש לי רעיון בשבילך. אנחנו כבר גרים בשכונה חדשה, השכונה מתרחבת, השכונה גדלה, וכדאי תפתחו קונדיטוריה. אומר, יש הדודה שלה, קראו לה רוזה, הייתה לה, יש לה ישיר על 10 מתכונים של עוגות טורט, תפתח קונדיטוריה. אמר, מה קונדיטוריה? אמר, אני לא יודע, לא יודע להדליק תנור בכלל. והבת שלך גם כן לא מציאה גדולה בעוגות, בכלל עוזרת גננת. מה קשור קונדיטוריה? היא אמרה לו, תראה, אין פה קונדיטוריה. מה תעשה? מה יש בזה? טורטים, לא סיפור, תתחילו. יש עוגות מוכנות, גם יש כל מיני, תסתדרו. אמר, תשמעי. שמעתי מה את אומרת, אבל אני אשאל את הרב שלי. אמר, טוב, שאל את הרב, מה הרב יגיד? אומר, הלך לרב שלו, אמר, הרב, תראה. חמתי רוצה שנפטר עכשיו קונדיטוריה. יש לי קצת כסף מהחתונה, לפני שנתיים התחתנו, נשאר קצת כסף מהחתונה, אבל מה לי ולטורטים? אני לא יודע לעשות בכלל טורטים בכלל. לא יודע לאפות. וגם אשתי לא מציאה גדולה באפייה. אז הוא אומר לו, נו, מה זה קשור? הוא אומר, מה זה קשור? מה נפטר קונדיטוריה? אמר לו, מה אתה חושב? שהטייס יודע לטוס? הוא מבין משהו בטיסה? הרופא, אתה חושב, הוא מבין משהו ברפואה?
אלא מה? אבל יש לו סייעתא דשמיא. אם אתה לא צריך להבין, אם יש סייעתא דשמיא, גם אם אתה לא מבין, ילך, אל תדאג. אם זה הבעיה שלך, תפתח, תעשה. אם יש סייעתא דשמיא, יש ברכה, הכל ילך בסדר. אומר, טוב, פתח קונדיטוריה. אומר, באמת, אומר, פלא פלאים, עשו את המתכונים, אומר, היה עבודה, לחץ היה לו כל הזמן. אומר, יום אחד הוא מגיע לרב, אומר, תשמע, הרב, אתה לא יודע מה קרה. אומר לו, מה קרה עכשיו? אומר לו, פתח, יש לידו, פותחים איזה רשת של קונדיטוריות, פותחים שתי חנויות לידו. יש שם מרכז חדש שבונים, אמר לו, נו, אמר לו, מה אני אעשה? הוא אמר, לך עליי עכשיו, אני לא יכול להתחרות, אני קטן, אני יכול להתחרד עם רשת? מה אני עושה? אמר לו, תראה מה אתה עושה. אמר לו, תוסיף עוד 10 שקלים לעוגה. אמר לו, הרב, אתה שומע מה אתה אומר? אמר לו, מה אני אוסיף 10 שקלים לעוגה? איך אני אוסיף? אני גם ככה, אני אומר לך, מצב על הפנים. אני מפחד, אני אקרוס. אמר לו, שמעת, תוסיף 10 שקלים ותחשוב, תוסיף שלט גדול. עוגה תורת במקום 15 שקל, 25 שקלים. אמר, טוב, הרב אמר, אומר, הוא חוזר אחרי חודשיים, אומר לו, הרב, אל תשאל מה קורה. אמר לו, מה עכשיו? אמר לו, פתחו עוד אחד, עוד איזה קונדיטוריה, גם כן. באותו מתחם, ואנחנו כבר, זה השלישית כבר. אמר לו, תוסיף עוד 10 שקלים. אמר לו, הרב, תוסיף, אני אסגור את העסק או מה? אמר לו, שמעת, שאלת אותי, זה מה שאני אומר, תוסיף עוד 10 שקלים. אומר, הוסיף עוד 10 שקלים. ואחרי זה בא אליו עוד פעם. אומר לו, מה עכשיו? פתחו עוד אחד? אמר לו, כן, אבל לא, פתחו מסעדה חלבית. הוא תוסיף עוד 5 שקלים. אמר, הוא לא יודע מה לעשות כבר. כן. זה על הטלפון שלך, כן. אומר לו, תשמע, הוא הולך על זה, אומר, עובד, בלי הפסקה, בן אדם. אומר, הוא חוזר לרב, אומר לו, מה עכשיו? הוא אומר, רב, אני רוצה להגיד לך, תשמע, העסק עובד ברוך השם בלי הפסקה. איך זה יכול? לא מבין, איך זה יכול להיות? אמר לו, תקשיב. אמר לו, אם כשבאת אליי, הייתי אומר לך, תשמע, מה אתה עושה? תוריד 5 שקלים. כמה אתה מוכר? 5, נמכור ב-10. אמר, מה היית חושב? זה החוכמה שלי, אני פיקח. אני יודע איך ככה להסתחרר בשוק. הורדתי מחיר, הצלחתי. אמר, כשאני אמרתי לך 10 שקלים להוסיף, זה מי עושה דבר כזה? אומר, מה עשית? אני בטוח, אמר לו, שאתה הלכת והתפללת הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. איך אני יכול? עכשיו הוסיף עוד 10 שקלים. אמר לו, רב, ככה היה. אומר, בכיתי. אומר, ברגע שבאת והתפללת, פנית לקדוש ברוך הוא, שמחת על הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא עזר לך? מה אתה חושב? מה שאתה נשען, בוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר לך. מה שאתה, אם היית רוצה על דרך הטבע, בסדר, יש הצלחה, אבל תתן את זה בטבע. אומר, טבע, אם אתה נפות דתון ביד הטבע, השם יעזור לך מה יהיה. אבל כשאתה פונה לקדוש ברוך הוא, בוטח בקדוש ברוך הוא, לכן אמרת לך להוסיף, כי זה לא טבע, זה הפך הטבע. מי מוסיף? יש תחרות, אתה מוסיף כסף? מי עושה דבר כזה? מוסיף עוד פעמיים, 10 שקלים, עוד 5 שקלים. מי עושה דבר כזה? אומר, זה לא טבע. זה תדע לך שזה כל הפרנסה שלך, זה מעל הטבע. אומר שהיה, רבי חזקאל אברהמסקי סיפר שיהודי אחד היה חסיד של הרייץ מלובביץ', הוא היה איתו בסיביר, הם היו בכלא בסיביר. הוא אמר שהיהודי הזה, הוא לימד אותו אמונה וביטחון שהוא לא, כל החיים זה עזר לו. הוא אמר שהם היו בכלא בסיביר, הוא אמר כלא בסיביר, אומר אין מצב לצאת, כמעט יחידים יוצאים, לברוח, איפה תברח? תברח אתה באמצע הליכה קופה שם, 40 מעלות מינוס, 50 מעלות מינוס, אתה קופה תוך כדי הליכה, אמר שהיו עוברים ברכבת, לפעמים רואים אנשים שבורחים, הם עצרו בתנועה של הליכה, קפו מהקור, 50 מעלות מינוס. אומר שיום אחד הם רואים שהחיילים מתחילים להיכנס לחדר של המפקד שם. נכנסים, יוצאים, נכנסים. מה קרה שם? אז הוא אומר, אמרו שם החבר'ה שם, שלפי מה שהם שומעים, הבינו, יש לחשושים שם, שהם רוצים לסגור את המחנה, ומה זה לסגור את המחנה? להרוג את כל מי שנמצא פה, לסגור את המחנה, לא משתלם להם שם. כל מי שנמצא כאן זה בעצם הימים האחרונים שלו. התחילו לברר באמת, הם שמעו שבאמת כנראה שבעוד 24 שעות, זה 24 שעות האחרונות שלהם עלי אדמות. זאת אומרת, רב אברהמסקי, זאת אומרת שהוא היה במתח. אתה יודע, זה אומרים לך 24 שעות האחרונות, אז הולך, חוזר שם, התחיל לחשוב, עושה תשובה, פשפש במעשיו. אז הוא אומר, הוא רואה את החסיד הזה, אז הוא אומר לו, הרב אברהמסקי, מה יש לך? עד עכשיו היית רגוע, היית נינוח. מה קרה, מה יש לך? אמר לו, מה יש לי? לא שמעת? אמר לו, מה לא שמעתי? אמר לו, יש להם עוד 24 שעות לחיות. אמר לו, נו. אמר לו, מה נו? אז אני עכשיו עושה תשובה. טבעי, אני בלחץ קצת. אמר לו, מה אתה בלחץ? מה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו? הקדוש ברוך הוא זז מאיתנו? הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותנו. הקדוש ברוך הוא איתנו עד הרגע האחרון.
אולי יהיה, אולי לא יהיה, אבל השם איתנו, מה אתה פוחד? זה אומר שהדברים של הרב, של החסיד הזה, ככה תנו לו ככה כוח. הוא באמת למחרת, התבטל, בסוף לא יצא שום דבר, אומר אחרי זה שחררו אותם, אומר ניצלו. אומר, אבל כל החיים, אומר, הדברים האלה של החסיד הזה, שנכון, כל מה שקורה יהיה 20, עוד 24 שעות, פחות 24 שעות, יעשו, אבל הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותך לרגע. גם בעוד 24 שעות וגם היום. אומר שעכשיו לפני שנה ומשהו בקורונה, אומר, סיפר איזה יהודי אחד מארצות הברית, קראו לו יצחק, הוא מספר, הוא נסע לעבודה, בדרך לעבודה הוא שמע איזה שיעור בדרך, באוטו. הוא שומע שיעור ככה באמונה וביטחון, מה שאדם צריך לדעת, שהאדם לא יודע מתי יהיה לו ניסיון, מתי שמנסה אותו הוא לא יודע. אדם צריך תמיד מוכן. אתה תהיה מוכן, שאם השם ינסה אותך באיזה ניסיון של ביטחון בהשם, אתה תהיה מוכן ותוכל לעמוד בניסיון. מה הוא שומע את השיעור הזה? אומר, הוא מגיע לעבודה שלו, הוא רואה על השולחן, שמו לו מכתב, מכתב פיטורין. מכתב, פותח את המכתב, אז ישמע, אתה עובד מסור, הכל טוב ויפה, אבל קיצוצים, צריך ללכת הביתה. אז אומר, הוא בהתחלה ככה, אומר, רגע, זה בדיוק מה שמעתי בדרך, אומר, משמיים. בדרך הכין אותי לקבל את המכתב. אומר, זה הניסיון שלי. אומר, לא פשוט, אבל אומר, הלך הביתה, הלך מנחה בבית כנסת, אמרו לו, מה אתה עושה כאן? היה חוזר כל יום שבע, שמונה בערב הביתה, פתאום מנחה, שעה אחד. אמר להם, שמח, ברוך השם, זה קיבלתי מתנה. אמרו, איזה מתנה קיבלת? אמר, פיתרו אותי מהעבודה. אמרו, זה מתנה. מה אתה עושה עכשיו? אמר, כן, ברוך השם, קיבלתי מתנה. אומר, היום שמעתי בדרך שיעור באמונה וביטחון. אומר, הקדוש ברוך הוא הכין אותי. לפחות אני הייתי בא מוכן למאורע. אומר, בית חודשיים, הוא לא עבד. חיפש עבודה, לא מצא שום דבר, היה קצת לחץ. אבל מה שמח, היה מוכן לזה נפשית. אומר, אחרי חודשיים, מצא איזה מקום עבודה, פחות או יותר, הוא אומר, אותו מזכורת, אותם תנאים, היה צריך להתרגל לאנשים חדשים, אבל אומר, אחרי זה בדיוק פרצה הקורונה. במפעל שהוא עבד לפני כן, פה הוא קיבל פיצויים, קיבל הכל, פיתרו אותו, קיבל כל מה שצריך. במפעל שהוא עבד בו לפני כן, פשט רגל, הבעל המפעל, כל הפועלים שלו, כולם השתחררו הביתה, פיתר את כולם, סגר, אף אחד לא קיבל פיצויים, לא קיבל כלום. אומר, הוא ועוד עובד אחד שפיתרו את שניהם, הם היחידים שהיה להם עבודה, וזה המפעל, בעל הבית החדש שלו, אומר, שרד ברוך השם את כל הקורונה, אומר, היה לו פרנסה, היה לו הכל, ואומר, ככה הוא אומר, ראיתי את השגחת השם, ובהתחלה אתה מגיע הניסיון, אתה לא יודע מה השם רוצה ממך. הוא יסדר, משכנת. מעכשיו ראיתי בעצם שכל מה שהשם עשה, זה הכל היה בעצם מטובתי. יש, הרב, הוא שואל, יש מצווה, יש שתהיו עמלים בתורה, פרשת בחוקותיי. אז יש מצווה, אומר שהיא לא כל כך מובנת. אומר, יש מצווה לקום לפני תלמיד חכם. אז הוא אומר, איך התורה מצווה, דוד זה הרב רייזמן, איך התורה מצווה לעמוד לפני תלמיד חכם? הרי לכאורה תלמיד חכם, הוא יכול לבוא לידי גאווה. הוא אומר, באים עכשיו עושים לו שתי שורות, קבלים לפניו, הוא יכול לבוא לידי גאווה. אז איך התורה מצווה אותנו דבר שמישהו יכול להיקשל בו? אומר, יש גמרא, הגמרא מספרת בירושלמי, ביבמות. אומר שבני סימוניה, הם שלחו לרבנו הקדוש, תשלח לנו איזה תלמיד חכם. אבל מה זה תלמיד חכם? שיודע הכל, גם חזן, גם למד תינוקות, גם יודע הלכה, גם אגדה, הכל. אומר, שלח להם את לוי ברסיסי. אומר, הוא הגיע לשם, ואומר, עשו לו בימה גדולה, והאלה שהזמינו אותו אמרו לו, טוב, בואו תראו מי הבאנו לכם. טוב, מה עושים? אמר, שאלו שאלות. אומר, שאלו שאלות בהלכה, נתחיל בהלכה. שואלים אותו ביבמה. אומר, אם היבמה הזאת, אין לה ידיים, גידמת, מה עושים? היא צריכה לחלוץ ליבם עם את הנעליים, את הנעל. אין לה ידיים. אמר להם, לא יודע, מה עושים? אמר, טוב, שאלו שאלה אחרת. אם היא ירקה ויצא לה במקום רוק, יצא לה דם. זה מועיל או לא מועיל? אמר להם, לא יודע. לא יודע אם זה מועיל או לא יודע. טוב, אמר, טוב, יש לך שאלה בהגדה. יש פסוק, אומר, אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת. אז מה זה רשום בכתב אמת?
אומר רשום זה רושם, זה סימן. כתב אמת זה כתב ברור. אז אם זה רשום, מה זה כתב אמת? אמר להם, לא יודע. הלכו לרבי, אמרו לו, רבנו, מה שלחת לנו? רצינו לתלמיד חכם, מה שלחת לנו? לא יודע כלום. אמר להם, איך יכול להיות? אמר, שלחת לכם אחד שהוא כמוני. אומר, הוא קרא לו. אמר, תגיד לי, מה הדין, גידמת? איך היא חולצת? אמר להם, בשיניה, בפה. אם ירקה דם, מה הדין? זה טוב או לא טוב? אמר להם, תלוי, אם יש צחצוחי רוק, זה בסדר, אם לא, לא. אמר להם, הפסוק, מה זה, אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת. אז אומר, שגזרה על האדם, אז אם היא כתובה בסימן רק, אז על ידי תפילה יכול לבטל. אבל אם זה כתוב בכתב ברור, גם תפילה לא תעזור. אמר לו, אז תגיד לי, אז למה כשהיית שם לא ענית להם? אמר לו, רבי, מה אני אגיד לך? אומר, הגעתי לשם, עשו לי בימה, עשו לי כבוד גדול, אומר, התגעתי, וכל החוכמה שלי ברכה ממני. אז הוא שואל, אז אם ככה, איך יכול להיות שתלמיד חכם, התורה מצווה אותו דבר שכביכול שהוא עכשיו הוא יכול להינזק. יבוא לידי גאווה, הרי התלמיד חכם שהוא שיגאה, מה זה שווה אם הוא מתגאה? אז איך התורה מצווה דבר כזה? אז הוא אומר, למה לבני סימוניה, למה בעצם הוא בא לידי גאווה? אומר, תראה, קודם כל, למה תקנו בכלל לעמוד לפני תלמיד חכם? אומר, תקנו בשבילו, בשבילו. גם כבוד התורה, אבל בעיקר בשביל העמי הארץ, שיראו מה זה כבוד התורה. כמה חשובה התורה, קמים לפני התורה, כמה זה דבר חשוב. אמר להם, אבל עוד דבר, מתי אומר זה מזיק לאדם? דווקא כשהם לא קמים לשם שמיים. אומר, אלה בני סימוניה, הם לא קמו לכבוד את התורה שלו. אומר, הכל היה פוליטיקה. אומר, ברגע שזה לא לשם שמיים, אומר, זה מזיק לתלמיד חכם. אומר, אבל אם הם עושים את זה לשם שמיים, יקום לשם שמיים בגלל התורה שלו, אומר, אין שום גאווה לא תיכנס לתלמיד חכם. אבל אם זה בגלל דברים אחרים, כל מיני דברים מסובב, רק אז יכול לבוא נזק לתלמיד חכם. לכן זה אומר, לכן התורה ציוותה לעמוד, לקום לפני תלמיד חכם. גם כבוד התורה, וגם באמת אין נזק לתלמיד חכם. רק אם הקימה היא לא לשם שמיים, רק אז יכול להיות נזק. טוב, רבי חנניה בן עקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.